שלום, מה שלומכם? אם הגעתם לכאן, סביר להניח שאתם מאורסים. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. אני רוצה להציג בפניכם פרויקט שהולך לחסוך 80% מהזמן היקר שלכם. הפרויקט עוסק בעזרה בפתיחת תיק נישואין ברבנות, הוכחת יהדות בבית דין הרבני ובחירת רב לחופה וקידושין. אנחנו נמצאים פה בארץ ישראל, וברוך השם הרבה זוגות מתחתנים, וכידוע יש קושי בדבר אחד, זה איך בדיוק לפתוח תיק ברבנות, להוכיח את היהדות, ואנחנו רוצים לעזור לכם מההתחלה עד הסוף, מאלף עד תו, מפתיחת תיק ברבנות, הוכחת יהדות בבית דין ועד החופה עצמה. ואנחנו מאוד מקווים שהמידע שאנחנו רוצים לספר לכם היום מאוד יעזור לכם. אנחנו רוצים להציג בפניכם את המדריך שיעזור לחסוך מ-80% מהזמן היקר שלכם. וגם נדבר על שתי טעויות הנפוצות ש-95% מהאנשים עושים אותו הטעויות. א', חוסר התמצאות בתהליכים הבירוקרטיים בפתיחת התיק ברבנות הראשית לישראל. ב', חוסר ידע בהגשת המסמכים לרבנות הראשית לישראל. וכל האנשים חוזרים הרבה פעמים על אותו טעויות. אנחנו נעזור לכם לעבור את כל התהליכים מפתיחת תיק ברבנות הראשית לישראל עד עריכת חופה וקידושין. ותשאירו את השם שלכם ואת האימייל שלכם, ואתם תקבלו את המדריך שיהיה לכם לעזר ולסיוע בכל התהליכים, ושיהיה לכם מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב.